מה קורה חברים? כאן לידור דיין. ככה ריל טוק לקראת הלילה. עכשיו השעה קרוב ל-11. רציתי קצת לדבר איתכם על כמה אנחנו אוהבים תמיד להשתמש בדברים שקורים לנו בחיים בשביל לא לעשות את מה שאנחנו רוצים. כי הרי, כמו שאני תמיד אומר, החלום שלכם ושלי זה לא מעניין לא אף אחד חוץ מאתכם, וכמה שאתם כל הזמן תעשו דברים בשביל החלום הזה, בין אם בא לכם, בין אם לא בא לכם, בין אם יש לכם את האמצעים, בין אם יש לכם את הכסף, בין אם יש לכם את הטכנולוגיה, אם אתם מצליחים לייצר מספיק רעב בחיים שלכם למשהו ולהחליט החלטה אמיתית עצמכם שלא משנה מה קורה, אני בחיים לא אתפשר על מי שאני יכול להיות בעולם הזה, אז אתם פשוט תתחילו לעשות. וכמה שיותר תעשו, אז אתם תתחילו ליצור עוד ועוד מומנטום חיובי, ואתם רק תאהבו את זה יותר ויותר. לכולנו יש הרי ימים בבוקר שאנחנו קמים ולא בא לנו לעשות את הדברים שאנחנו רוצים לעשות, אבל אם קיבלתם החלטה אמיתית, כמו שאני טסתי לכאן, ידעתי שיהיה לי קשה, ידעתי שיהיו קשיים בדרך, בין אם זה כלכליים או כל דבר כזה, ואני אמרתי לעצמי, לידור, קיבלת החלטה לטוס לאמריקה, אז לא משנה מה קורה, תעשה הכל, הכל על מנת שבסוף כל החלומות שלך, כל הדברים שאתה רוצה בסוף יקרו. וכל עוד אתם תמצאו משהו והסיבות שלכם יהיו מספיק חזקות ותפתחו אובססיה לדבר הזה שאתם רוצים, אף אחד לא יכול לעצור אתכם, לא העולם, לא הממשלה, לא שום דבר. כי כשבן אדם רעב מספיק והוא רוצה משהו והוא יודע למה הוא עושה את הדברים שלו ושיש לו מניעים מספיק גדולים, שום דבר בעולם לא יכול לעצור רגש אנושי. וכשאנחנו כבני אדם, היופי בנו זה שאנחנו מונעים מרגש. כלב לא יכול להיות יותר מכלב, עצים לא יכולים להיות יותר מעצים, אבל בני אדם יש לנו פוטנציאל בלתי מוגבל, ואם אנחנו נדע להשתמש ברגשות שלנו לטובתנו וניתן לדבר הזה שנקרא המוח שלנו ולפחדים שלנו למנוע מאיתנו ממי שאנחנו, מה שהייעוד שלנו בעולם הזה, אז שום דבר לא יעצור אותנו. ופשוט תקבלו החלטה שאתם לא מוכנים לסבול יותר בחיים שלכם, שאתם לא מוכנים להתפשר, לא משנה מה קורה, לא משנה איפה נולדתם, so fucking what. כולנו, הרי כל אחד יש לנו סיפור, כמה שיש לנו יותר קושי, אני בהתחלה תמיד הייתי מפחד מהקשיים האלה ומהאתגרים, וניחנתי לדעת שככל שיותר קשה לי להשיג את הדברים שאני רוצה, ואני לא מקבל אותם מהר כמו שאני מצפה, ככה אני יותר מעריך, ככה אני נהיה אדם טוב יותר, חזק יותר, מפתח אישיות עוד יותר חזקה, ששום דבר שבעולם לא יכול לעצור אותי מהדברים שאני רוצה. כי הקושי הוא היופי בחיים, הקושי הוא מה שילמד אתכם, הקושי הוא מה שיבנה אתכם, הוא מה שיפתח את האישיות שלכם, וכל עוד אתם תימנו מזה, אז אתם אף פעם לא תגדלו. ואחד הדברים הכי קשים שהיו לי זה להתמודד עם דחיינות, עם דחייה של אנשים, עם זה שאתה מדבר עם הרבה אנשים וכל אחד אומר לך לא, לא למוצרים שלך, לא לשירות שלך, לא, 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 לא. ואם אתם תהיו רגשיים איתי, אתם בחיים לא תנצחו בחיים. החוכמה היא לתכנת את עצמכם להצלחה, ולתכנת את עצמכם להצלחה אומר שאתם חייבים לשלוט ברגשות שלכם ולא לתת לרגש לשלוט עליכם. כי כל עוד אתם כל הזמן תיתנו לרגשות לשלוט עליכם, ואני יכול להעיד על עצמי כי הייתי שם שנים, כל הזמן נתתי לרגש לשלוט עליי. כל פעם שהיו דוחים אותי או אומרים לי לא, תמיד הייתי לוקח את זה אישי, תמיד הייתי לוקח את זה ללב, ואז הייתי עוד הפעם מסתתר מאחורי הדלת. אבל כל עוד אתם תתכנתו את עצמכם, כי הצלחה זה לא בין לילה, זה יום יום מה שאתם מפתחים, האישיות שלכם, ההרגלים היומיים שלכם, כל עוד אתם ממשיכים לעשות, כל עוד אתם ממשיכים להתמודד, אז שום דבר לא יכול לעצור אתכם. ואתם תפתחו באמת שריר כל כך חזק בראש שלכם. אז בין אם אתה בן 16 שצופה בי ומתבייש וכל החברים שלך צוחקים עליך, תדע שזה לא הגורל שלך. אתה בוחר אם לתת לאנשים לצחוק עליך או אם אתה פשוט תעמוד על שלך. וכל עוד אתם תעמדו על שלכם ועל מה שמגיע לכם בחיים, אף אחד לא יכול לקחת את זה ממכם. ובשביל שזה יגיע, אתם חייבים לייצר רעב, אתם חייבים לייצר מספיק עצבים למקום הזה, שסוף כל סוף אתם תעמדו על שלכם ותגידו די, זהו, לא עוד, אני לא מוכן להישאר ככה עוד שנייה. ואני אספר גם מהסיפור האישי שלי. גם אני לא אומר
ההורים שלי, אני מאוד אוהב אותם, והם נתנו לי באמת תמיד את הכי טוב ממה שהם יכלו לתת. ונכון שלא היינו עשירים ולא היינו טסים לחול, וטסתי אולי פעם אחת בחיים שלי לארצות הברית כשהייתי בן 13 דרך הבית ספר, ומאז לא טסתי, אבל אני זוכר רגעים שכשהייתי בן 13 והייתי הולך עם אבא שלי לשטוף כלים, כי אבא שלי באותה תקופה לא היה לו מצב כלכלי כל כך טוב. וכשאתה ילד בן 13 ואתה הולך עם אבא שלך ואתה רואה אותו שוטף כלים, אז זה מתחיל לעצבן אותך, כי אתה אומר, איך זה שהוא שוטף כלים בזמן שאחרים עושים דברים אחרים? אז אתם חייבים להבין שכולנו הרי נולדנו לאיזשהו סיפור, וגם היום, לפני שהייתי טס לארצות הברית, אני זוכר שהייתי גם רואה את אבא שלי ואת אמא שלי עובדים מאוד קשה, עובדים קשה בשביל מינימום, ואני אמרתי לעצמי, לידור, אתה לא תתפשר, מגיע לך, מגיע למשפחה שלך, מגיע להורים שלך, איכות חיים טובה יותר. וקיבלתי את ההחלטה על עצמי שאני אעשה את המקסימום שאני יכול, ואני לא אוותר כל עוד אני חי בשביל להשיג כל דבר שאני רוצה בחיים, בשבילי, בשביל המשפחה שלי ובשביל עוד ועוד אנשים, לסחוף אחריי כמה שיותר אנשים, מיליונים של אנשים, כי החוכמה היא לא לטפס על ההר ולהגיע לפסגה ופשוט להבין שאתה לבד. החוכמה היא לעלות אל ההר ולעלות עם כמה שיותר אנשים ביחד, לצידי, לא מאחוריי, לצידי. וכל עוד אני יכול לסחוף אחריי יותר ויותר אנשים שיעמדו על שלהם, שיעשו את הדברים שמפחידים אותם, שביחד נגדל, כי זה לא one man show, זה לא לידור דיין, אני זה לא מעניין, הערוץ הזה זה לא עליי, זה בשביל שכולנו נגדל ונהיה טובים יותר, ובשביל שסוף כל סוף נלך אחרי החלומות שלנו ואחרי הייעוד האמיתי שלנו, ולא אחרי מה שהחברה מנסה לגרום לנו לחשוב ומנסה לפרמט אותנו להיות בדרך מסוימת. אז אם יש בכם את הרעב הזה ואתם מתחילים להרגיש את זה, יופי, מצוין. תתחילו לפתח יותר ויותר רעב לזה, יותר אובססיה, ובסוף אתם תראו שזה רק יבוא לטובתכם. ככה היה ריל טוק קטן ממני, כי אני אחרי אירובי, ולפעמים שאני עושה אירובי ואני מזיע, אני מאוד אמוציונלי ופשוט בא לי להוציא את הכל, אז אני אוהב באמת לשתף אתכם. כמו שאמרתי, אתם הכוח שלי, זה עוזר לי. גם לי יש תקופות שוואלה, לא כזה קל לי, ויום יבוא ואני אספר לכם את כל מה שעובר עליי או עבר עליי בכל התקופה הזאת שהייתי כאן בארצות הברית, אבל כמו שאומרים, you gotta play the game, ולא משנה מה קורה לך, אתה צריך לדרוש מעצמך להיות בסיס שלך, כל יום שעובר להיות הכי טוב שאתה יכול, כי את הצד השני זה לא מעניין, הצד השני מעניין מה אתה יכול לתת לו, וכל עוד אתם תהיו אנשים טובים יותר לאחרים, לעצמכם קודם כל, אבל גם לאחרים, אתם תשיגו כל דבר שאתם רוצים בחיים ואף אחד לא יכול לעשות אתכם. אז שיהיה לכולם לילה טוב, שבוע טוב, אני חושב שזה יום העצמאות, אז שיהיה יום עצמאות שמח למדינה שלי שאני אוהב כל כך, אז לילה טוב, תהנו, לא לשתות הרבה אלכוהול, והכי חשוב, אל תשכחו לחייך.